אבא, אני רוצה לעמוד מולך. אני בן 74. אני חושב שנושא של ניסיון חיים הוא כל כך ברור ומובן מאליו של אין חכם כבעל הניסיון. תראו איך אנחנו עיוותנו את הביטוי הזה, ימים ידברו. היום כשרוצים להגיד, אני אין לי תשובה היום, נראה בעתיד, ימים ידברו. לא זה הפירוש. באיוב כתוב ימים. מי שזכה לאריכות ימים, ידברו. מגיע להם לדבר, כי יש להם מה לומר. יש הרבה תחלואים בחברה, במדינה, והתפלגויות שונות. אבל דבר אחד נעלה מעל הכל. שאני זוכר לעצמי את הרכס של הר הכרמל מספינת הדייגים האוסטרלית בה עלינו ילדי שואה 200 במניין. אומרים לי, זאת ארץ ישראל. תשמע, אף אחד עוד לא ניסה לרוות את סימונו מחצי הכוס הריקה. אם אפשר להשיג משהו, זה רק מתוך חצי הכוס המלאה. תודה. בשיתוף המשרד לאזרחים ותיקים.